היי חברים, בסרטון הזה אני הולכת להראות לכם איך פותרים את האתגר CTFית, שזה אתגר שכתבתי לתחרות ה-CTF האחרונה של כנס האקריות. באתגר הזה נצטרך לזהב את כתובת ה-IP שלנו, ונעשה את זה באמצעות מניפולציה על header שנקרא X-Forward 4, או בקצרה XFF. אז אם מעניין אתכם ללמוד איך עושים את זה, או שסתם בא לכם לראות את הפתרון של האתגר, אתם מוזמנים להמשיך לצפות. אוקיי, אז ככה נראה ה-CTF. אפשר לראות שזאת חנות אינטרנטית כזאת. יש לנו כאן כל מיני קטגוריות של מוצרים. יש לנו כאן דף שמתאר על החנות. ויש לנו כאן עוד דף נוסף שנראה שהוא מכיל בתוכו קופונים. בואו ננסה לגשת אליו ונראה מה קורה. אפשר לראות שקיבלנו Access Denied, בעצם שאין לנו גישה לגשת לדף הזה. כותבים לנו פה שניתן לגשת לדף הזה רק מ-Localhost. כתובת ה-Localhost היא כתובת מיוחדת שהמחשב משתמש בה כדי לגשת אל עצמו. כשאתם רואים הודעת שגיאה שאומרת שדף מסוים זמין רק מ-Localhost, זה אומר שהדף הזה זמין רק מאותו מחשב שבו האתר נמצא, ולא למשתמשים מבחוץ. מה שאומר שכדי להצליח לגשת לדף הזה, נצטרך איכשהו לגרום לשרת לחשוב שכתובת ה-IP שלנו היא 127.0.0.1, זאת כתובת ה-IP של Localhost. אז איך עושים את זה? יש כמה שיטות לעשות את זה, אבל בסרטון הזה אני אראה לכם איך עושים את זה באמצעות header שנקרא X-Forward 4, או בקצרה XFF. לפני שאני אדגים איך עושים את זה, בואו קודם כל נבין מה זה ההדר הזה בכלל ומה התפקיד שלו. אז XFF נועד כדי לספק לשרת מידע על כתובת ה-IP המקורית שממנה הגיעה הבקשה, במקרה שהיא עברה דרך שרת מתווך כמו למשל פרוקסי או load balancer. בגלל שהערך של ההדר הזה נתון לשינוי על ידי הלקוח, שזה בעצם אנחנו, נוכל לשנות את הערך שלו, ובמידה והשרת לא מבצע בדיקות מספקות, נוכל לזייף את כתובת ה-IP שלנו. כדי לפתור את האתגר הזה, אני אשתמש בתוכנה שנקראת Burpsuit. מה שהתוכנה הזאת מאפשרת לעשות בין היתר, הוא לתפוס ולערוך בקשות HTTP. אם אין לכם את התוכנה הזאת, פשוט תיכנסו לאתר של פורטסוויגר, אני אשאיר את הקישור בתיאור הסרטון. תשימו לב שאתם מורידים את גרסת הקומיוניטי, שהיא הגרסה החינמית של Burpsuit. תלחצו על Download, וההתקנה מאוד פשוטה, פשוט נקסט על הכל, לא אמורה להיות לכם בעיה עם זה. ובסיום אמור להיפתח לכם חלון כזה. אני אכנס ללשונית הפרוקסי, ואני אלחץ על Open Browser. זה הבראוזר שאמור להיפתח. ואני אעתיק את הכתובת של ה-CTF, של עמוד הקופונים, ואדביק אותו לתוך הבראוזר שנפתח לי. עכשיו כשאני אחזור ל-Burpsuit, ואני אנווט ללשונית ה-HTTP היסטורי, אפשר לראות שנשמרה לי פה הבקשה לעמוד הקופונים. אני אלחץ עליה, אני אלחץ על מקש ימיני ו-Send to Repeater. מה שה-Repeater מאפשר לעשות הוא לערוך בקשות HTTP. עכשיו אני רוצה להוסיף לבקשה הזאת את ההדר שדיברנו עליו, ההדר של ה-X-Forwarded 4, ולציין את כתובת ה-IP של Localhost, כי אנחנו יודעים שהדף הזה זמין רק ל-Localhost, וכתובת הזאת היא 127.0.0.1. אני אלחץ על Send, ואשלח את הבקשה, ואני אלך ללשונית הרנדר, ואפשר לראות שפתרנו את ה-CTF. אז זהו, מקווה שנהנתם ולמדתם משהו חדש, ונתראה בסרטון הבא.